לא בטלפון? כן. תראה איזה יופי. כן. כתוב פה בתוך ויקיפדיה, אני עובד עם החברה הזאת, כן. חברה מוצלחת מאוד. יואו, איזה יופי, גם זה נראה לי מוצלח, וכדור ארוך אבל זה יחומק החוצה, לא, עדיין לא החוצה, רפיניה אוסף את הכדור, לא מוסר אותו למרכז, רודריגו נופל, יש שער לניימר, 4-0 לברזיל, לא צריך פנדל, ותראה כמה שהיה חשוב. הגמר בשביל ברזיל הוא כישלון. כן, תראה איזה יופי. וניימר, טים חדשים, הוא עוד לא סיים את הספירה שלו, יכול להגיע גם קרוב ל100 שערים. תראה את רודריגו, הוא מתחיל את המהלך, ממשיך להרחבה, מקבל את הכדור עכשיו מרפיניה, עושה חילופי רגליים וניימר הפעם, ככה בועטים פנדל, לא מי. נכון. חד, חלק לפינה, הוא גם עושה, אתה יודע, הטיה, כאילו בועט ימינה. אגב, יש פה פנדל, יש פה עבירה. אני צעקתי. נכון, אתה צעקת.